מבצע רגע, נגמרו כבר השמות למלחמות. מישהו יודע? מבצע אמיתי עוד תרגיל. איראן don't shoot. אנחנו באמצע שבת, יצאנו מהממד, הופ. חוזרים אליו מיד. איראן ביי ביי. למה דווקא בפורים? הרסתם לנו את השבת. עוד רגע היה דגים. אחרי סין ובר נסראללה. אך שוחה מן האי על הכוונת, אמריקה וישראל ביחד. במקלט עם סם ניחה וסן דוד, מחכים לשיר של נס וסטילה, מחכים גם לפנינה, כי אם כבר בלגן עולמי, לפחות שיהיה פסקול המדינה. איראן don't shoot. אנחנו קצת מותשים, יצאנו החוצה, הופ. חוזרים אחרי 30. איראן ביי ביי. זה לא מנומס בכלל, יש פה ילדים בפישה או מישהו תפס לי את